היוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך רכינים קצפת עמידה וחזקה לעיטוף עוגות ולזילוף. אני משתמשת בקצפת צמחית של השף הלבן, ולא, זו לא פרסומת, אני פשוט ממש אוהבת להשתמש בה. אתם יכולים להשתמש בכל קצפת שאתם רוצים, רק קחו בחשבון שאם אתם עובדים עם קצפת חלבית, אתם צריכים לעבוד מאוד מאוד מהר, כי היא נהרסת מהר. לעומת זאת, קצפת צמחית נשארת עמידה וחזקה, ואפשר לזלף איתה, ואם לא יצא לכם טוב, אתם יכולים לקחת את הקצפת, להחזיר אותה לשקית זילוף ולנסות לזלף שוב. אני הולכת להראות לכם גם טכניקה סופר סופר פשוטה לזילוף ללא צנתרים, כך שכל אחד יכול לעשות את זה בבית. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר אני שמה 500 מיל שמנת מתוקה ומתחילה להקציף אותה. שימו לב שאני מתחילה להקציף בלי הפודינג. אני רוצה שהשמנת תעלה לבד מעצמה לפני שאני מייצבת אותה. אני מקציפה על מהירות גבוהה, אבל לא הכי גבוהה, עד למרקם יוגורט, ורק אז אני מתחילה להוסיף 4 כפות של פודינג וניל, וממשיכה בהקצפה עד לקבלת קצפת יציבה ונוחה לעבודה. שימו לב, זה המרקם שפיץ יציב. העברתי חלק מהקצפת לקערות נפרדות וצבעתי בצבע מאכל ג'ל. לצורת הזילוף הראשונה אני לוקחת את שקית הזילוף וגוזרת אלכסון, בצורה כזאת. מעבירה את הקרם לשקית הזילוף ומתחילה לזלף בצורת זיגזג כשהשפיץ פונה למטה. שימו לב איזה זילוף מהמם ומושלם, וזה בלי צנתר וזה הכי קל בעולם. את הזילוף אני עושה על הבראוניס שלי, אני אשאיר לכם קישור לסרטון בתיבת המידע. אני אוהבת לזלף בין הזיגזגים עם רך כלשהו, כאן זה נוטלה, ותראו כמה שזה יפה. צורת הזילוף הבאה שלי היא קפקייק קלאסי. אני משתמשת בדבק סלוטאפ כדי לחזק את שקית הזילוף, כדי שהקווים שלי ייצאו יותר מדויקים. זה כמובן לא חובה, אבל זה יוצא ממש יפה. אני מתחילה בלגזור שני אלכסונים, ולאחר מכן אני גוזרת עוד שני קווים בצורת V. בעצם נוצרים לי 3 משולשים. מזלפים על הקאפקייק בתנועה סיבובית ותראו איזה מושלם. אין קאפקייקס בלי סוכריות צבעוניות. ותדאם! לא יודעת מה איתכם, אני התעלפתי. לזילוף האחרון אני לוקחת את שקית הזילוף, שמתי גם עליה סלוטאפ, גוזרת אלכסון, גוזרת עוד קו באמצע וגזירה אחרונה ב-90 מעלות. כך שנוצרת לי צורה כזאת. אני לוקחת את הקאפקייק, מזלפת עיגול במרכז וטובלת בסוכריות שוקולד. אני מתחילה לזלפת עליה כותרת, שימו לב שהשפיץ הפעם פונה למעלה. אני לוחצת, משחררת ויוצרת שפיץ. וכך הלאה, מזלפת את כל עליה כותרת, זה פשוט, זה מהמם וזה לא דורש הרבה עבודה. ותדאם, קבלו את החמניות המושלמות שלי! ואלו כל הזילופים שלי להיום, תרשמו לי בתגובות אם אהבתם את הקונספט. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות אם אהבתם את ההדרכה, ואם בא לכם שאצלם לכם עוד הדרכות כאלה בסגנון. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!